דיון שהתקיים במנהל האזרחי, ובמהלכו הייתה כוונה לאשר קומפלקס ענקי של הרשות הפלסטינית, שיוקם על שטחי C בצמוד ליישוב בית אל, ואיתנו עורך הדין בועז ארזי מתנועת רגבים, שלום לך. שלום, בוקר טוב. קודם כל, האם כבר יש החלטה בעניין הזה? לא, אין החלטה עדיין. הכוונה עדיין לכאורה עומדת בעינה, זה לא משהו שהשתנה. הדברים האלה לוקחים כמה שבועות. אז בוא תתאר לנו רק את המבנה, למה הוא אמור לשמש ועד כמה הוא קרוב ליישוב בית אל. מדובר במבנה גדול מאוד, 12,000 מטר בנוי, מתוכנן לגובה של 5 קומות, סליחה רגע, המרחק שלו מהגדר של בית אל בסביבות 400 מטר, בחלק הדרומי באזור הישיבה, מי שמכיר את בית אל, ובמרחק של 450 מטר מבתי המגורים הראשונים של היישוב בית אל. אוקיי, ומדובר בשטח C, למה בעצם שהמינהל האזרחי יתיר כזה דבר? זה בדיוק השאלה שאנחנו שואלים, למה שהמינהל האזרחי יתיר כזה דבר? זה איוולת, אין מילה אחרת שאני יכול לתאר את זה, זה ממש באמת לא ברור. אנחנו מדברים באזור שהוא, גם מהצד הביטחוני וגם מהצד המדיני זה לא ברור. מהצד המדיני, זאת אומרת, מדובר פה בגוף שקיבל שטחים של A ו-B, לנהל את עסקיו שם, ולגבי שטח C, הדברים האלה בינתיים נמסרו לידי מדינת ישראל. ומשנים את זה בצורה עקיפה. גם מדובר פה בגוף של הרש"פ שהוא לא משתף פעולה עם החוק ביהודה ושומרון. הוא כל הזמן חותר תחת החזקה של מדינת ישראל בשטחי C באמצעות בנייה לא חוקית. אנחנו תמיד מזכירים את הנושא של הבנייה לא חוקית באזור מזרח ירושלים, ירושלים ומזרחה, האיחוד האירופי, המעורבות הזו. הרשות הפלסטינית פועלת בכל רחבי יהודה ושומרון כל הזמן במספר פרויקטים גדולים מאוד על מנת לערער את ההחזקה הישראלית בשטח. מצד שני, זהו שטח שמדינת ישראל לא מתכוונת לבנות בו. הסתכלתי בתמונת אוויר, מסביב לשטח הזה יש בתים פלסטינים, כלומר אין איזושהי הצהרת חזקה של מדינת ישראל על השטח הזה בפועל. והתוכנית הזאת כוללת הקמת בית ספר למינהל ציבורי, להשתלמויות פקידי ממשל של הרשות, השתלמויות של מורים ומחנכים, כנסים בינלאומיים שהם רוצים לעשות שם. למה אתה רואה בזה איזשהו איום ביטחוני? יש פה שני דברים בשאלה. קודם כל, בסוגיית השימוש בשטח, אם בשטח הזה תוצג תוכנית חוקית לבנייה והתפתחות של אנשים בשטחי C, צריך לבחון את זה בהתאם לשטח, אבל לא לבניית בניין רב קומות שהוא מסוכן, הוא ציבורי, ועל כן אנחנו פה יודעים שפקידי הממשל ברשות הפלסטינית יכולים, מה שנקרא, להפוך נשקים או לפעול כנגד ההתיישבות וכוחות צהל. זה דבר ראשון. דבר שני, מבחינה ביטחונית זה ממש כבר, זה באמת לא מובן. מדובר על בניין גבוה שצופה פנימה לתוך בית אל ולתוך אוגדת היוש. עמד בדיון מריו דדנה, הוא הקב"ט של בית אל, הציג את הנתונים של מה קורה בשטח מבחינה ביטחונית במהלך השנים האחרונות, במהלך השנה האחרונה, איזו הידרדרות ביטחונית קיימת. ואני עומד בצד ואני מקשיב, ואני אומר, באמת, לא ברור לי איך מרשים דבר כזה שיקרה עכשיו ליד בית אל. כולל אגב מאותם נקודה ממש ניסיונות ירי, נכון? אני לא מכיר להגיד לך כן או לא, אז אני לא יכול להתייחס לנקודה הזו. אבל באופן כללי, עמדת הצבא בעניין הזה היא ברורה, או שגם בפנים יש ויכוח? במהלך הכנת התוכנית, כנראה שעבר איזושהי הסכמה של הצבא לקידום התוכנית. בדיון עצמו, הציג קב"ט המועצה מידע לפיו הקצונה הנוכחית, הממונים בשטח, בשלב הזה של היום בוודאי, לא רואים בעין טובה את הקמת... אז למה הם צריכים את קב"ט המועצה ולא אומרים את זה בעצמם? בכלל, כל התוכנית הזאת עוברת בצורה קצת מוזרה, אני חייב לציין. התוכנית הזאת לא הובאה לידיעת ההתיישבות, למרות שמדובר במרחק של, כמו שאמרתי, 300 מטר מבית אל, לא מסר מיש למועצה המקודת בבית אל, תשמעו, אנחנו מתכננים לעשות כך וכך, כמו שעושים בכל מקום מתוקן אחר. זה בפלא אוזן, איכשהו, בתנועת רגבים, שאמרו שזה קיים, אז הצפנו את העניין והוגשה התנגדות. אני לא יודע מה קורה בצבא, אני לא יודע למה זה נעשה גם פה בצורה עקומה, בעיניי יש פה משהו מוזר,
זה מצטרף לשורת הדברים שכבר אמרנו. אוקיי, אנחנו נמשיך ונעקוב. עורך הדין בועז ארזי, תנועת רגבים, תודה רבה לך. תודה רבה, בוקר טוב.